אז נרצה לתאר תנועה של מסה שמחוברת לקפיץ. על מנת לתאר תנועה של מסה שמחוברת לקפיץ בצורה האופקית, נגדיר ציר מספרים, ציר ה-x. הנקודה x שווה ל-0 תהיה הנקודה שבה המערכת שלנו נמצאת בשיווי משקל. אם אנחנו מסתכלים על קפיץ שהוא קפיץ אופקי, אנחנו נאמר שהקפיץ שלנו נמצא במצב רפוי. יהיו לנו x'ים חיוביים, במצב שלנו מימין לנקודה x שווה ל-0, כי הגדרנו את x כובע ימינה, ו-x'ים שהם x'ים שליליים. x'ים חיוביים זה אומר שהקפיץ מתוח, x'ים שליליים זה אומר שהקפיץ מקובץ. המטרה שלנו, אם כך תהיה, למצוא את x כפונקציה של t. מהו מיקום המסה כתלות בזמן? על מנת לתאר את התנועה, נצטרך גם להגדיר את הקפיץ. קפיצים לא זהים. קיימים קפיצים שהם קשיחים יותר וקפיצים קשיחים פחות. את מידת הקשיחות של הקפיץ נתאר באמצעות האות K. K הוא קבוע הקפיץ, והוא אומר עד כמה הקפיץ קשיח, כלומר עד כמה הקפיץ מחזיר בעוצמה חזקה. ככל ש-K גבוה יותר, הקפיץ קשיח יותר. באמצעות הבנת הכוחות שפועלים על המסה, נוכל למצוא את x כפונקציה של t. מתוך הכוח נקבל את x. נשתמש כמובן בהמשך בחוק שני של ניוטון. אם ניקח מסה שמחוברת לקפיץ ונמתח את הקפיץ, כלומר ניקח את המסה ימינה, נשחרר ממצב של מנוחה, המסה מיד תרוץ שמאלה. החזרה של המסה שמאלה ממצב מנוחה, זה אומר שעברנו ממנוחה למהירות. בהכרח יש לנו כאן תאוצה. תאוצה, המשמעות שלה הוא כוח. מי מפעיל כאן כוח בציר האופקי? רק הקפיץ. כלומר, קפיץ מפעיל כוח על המסה. אם אנחנו משחררים את המסה, אנחנו לא רק נראה שהמסה חוזרת חזרה, אלא המסה תתחיל לבצע תנודות. מה שרומז לנו שהכוח הוא לא כוח קבוע. הוא לא כוח קבוע גם בגודל וגם בכיוון. כלומר, קפיץ מפעיל כוח, שהכוח הוא לא קבוע. כוח משתנה. נסתכל על 3 גורמים שמשפיעים על הכוח. גורם ראשון, אם ניקח את המסה ימינה, כלומר נמתח את הקפיץ, הכוח יהיה שמאלה. כלומר, אם הגענו ל-x'ים חיוביים, הכוח הוא יהיה כוח שלילי. אם לעומת זאת אנחנו נקבץ את הקפיץ, כלומר נגיע ל-x'ים שליליים, הכוח יהיה ימינה, כלומר הכוח יהיה חיובי. הגורם הראשון אם כך, הוא שכיוון הכוח תמיד הפוך מהכיוון של x. ל-x'ים חיוביים כוח שלילי, ל-x'ים שליליים כוח חיובי. הגורם השני הוא K. ככל ש-K גדול יותר, אנחנו נקבל כוח חזק יותר. הגורם השלישי הוא X. אם אנחנו נמתח מעט את הקפיץ, אנחנו מצפים לכוח חלש. לעומת זאת, אם נמתח הרבה את הקפיץ, אנחנו מצפים לכוח הרבה יותר חזק. אם נסכם, הכוח שהמסה מרגישה כאשר היא מחוברת לקפיץ, כלומר הכוח שהקפיץ מפעיל על המסה, הוא מינוס K כפול X. אלו הם 3 הגורמים. המינוס מגיע מהכיוון ההפוך שבין הכוח לבין X, כאשר אנחנו ב-X'ים חיוביים הכוח הוא שלילי, וכאשר אנחנו ב-X'ים שליליים המינוס יסדר שהכוח יהיה כוח חיובי. K, ככל שקבוע הקפיץ גדול יותר נקבל כוח גדול יותר, ו-X, ככל שאנחנו מותחים או מקפצים יותר, נקבל כוח שהוא כוח גדול יותר. כמובן, החוק הוא חוק וקטורי, והוא נקרא גם חוק אוק, הקשר בין הכוח לבין קבוע הקפיץ והמרחק של הקפיץ מנקודת שיווי המשקל. נקודה חשובה, יחידות. יחידות של כוח הן ניוטונים. יחידות של X, מטרים. אם כך, יחידות של K הן ניוטון חלקי מטר.
כך שאנחנו בסך הכל מקבלים ניוטון שווה לניוטון כפול מטר חלקי מטר, כלומר ניוטון שווה לניוטון. המשמעות של K, אם כך מבחינה פיזיקלית, כאשר אנחנו נמתח ונקבץ מטר אחד, כמה ניוטונים הקפיץ יפעיל, כלומר כמה כוח הקפיץ יפעיל. ככל שקבוע הקפיץ K גדול יותר, אנחנו נרגיש כוח חזק יותר במתיחה או קיבוץ של הקפיץ. אם נסתכל גם למבנה של הכוח שקיבלנו, קיבלנו מבנה ייחודי, מבנה שלא ראינו קודם. הכוח שלנו תלוי במקום. הוא לא כוח שתלוי בזמן, הוא לא כוח קבוע, הוא כוח שמשתנה ב-X. אם נדמיין מצב שבו אנחנו מותחים את הקפיץ, אז כאשר המסה תחזור בחזרה, כל הזמן הגודל של הכוח ישתנה. ככל שאנחנו נתקרב לנקודה X שווה ל-0, הגודל של הכוח בערך מוחלט ילך וירד. נקודה אחרונה, כמובן, החוק הוא חוק וקטורי, F הוא כוח, וקטור X גם הוא וקטור, ויש לנו וקטור שווה לוקטור. נסכם, כוח שקפיץ מפעיל על מסה תלוי בשלושה דברים. דבר ראשון, המינוס, כלומר, כיוון הכוח תמיד הפוך מהכיוון של X. עבור X'ים חיוביים נקבל כוח שלילי, עבור X'ים שליליים נקבל כוח חיובי. הוא הולך וגדל ככל שקבוע הקפיץ גדול, והוא הולך וגדל ככל ש-X גדל, כלומר ככל שאנחנו מתרחקים יותר מנקודת שיווי המשקל שלנו.